פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו בשבת זו פרשת בו היא הפרשה שרש"י אומר עליה בתחילת פרשת בראשית. אמר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם, שהיא המצווה הראשונה שנצטוו בישראל. מביא רש"י דברי רבי יצחק, והשאלה אם רבי יצחק זה דברי מדרש או שהוא אומר מאמר בשם אבא שלו, רבותינו דנים בכך שם. הרעיון הוא שהתורה, כפי שכותב בספרי חכמים שם במקום, התורה היא מלשון הוראה, הבאנו את זה גם בשם המהר"ל, והיות והתורה היא במקרה תורה מלשון הוראה, ספר ההוראות הם ספר קיום המצוות, והיות ופרשת קיום המצוות הראשונה שיש לעם ישראל זה פרשת בו, לכן אומר רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים, זה המקום הראשון שבו מופיעים המצוות. אומר השבטי חכמים, ואף על פי שכבר נסתוו קודם לכן, מצוות מילה וגיד הנשה, לא נסתוו בה אלא יחידים. וכל זמן שלא נסתוו בהם כל ישראל, אינם נחשבות מכלל מצוותיה. שנאמר, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. המצוות צריכות להאמר על ידי משה רבינו, והמצוות שכל זמן שלא נאמרו על ידי משה רבינו, אין לה ציווי לרבים. ולכן עיקר התורה מתחילה בפרשת בו, שבה יש הציוויים הראשונים שמצווה משה את בני ישראל, שנאמר תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. פרשת בו יש בה 20 מצוות, 9 מצוות עשה ו-11 מצוות לא תעשה. רוב המצוות עוסקות בענייני הפסח, חלקם פסח מצרים בלבד וחלקם לפסח דורות. אנחנו בעזרת השם נעמוד היום על מצווה אחת שקשורה הן לפסח מצרים והן לפסח דורות. ננסה להבין את החלק ההלכתי בסייעתא דשמיא, ולאחר מכן את הרעיון התורני-מוסרי שמונח במצווה הזו. בפרשת בו, בפרק י"ב, אומרת התורה, ויאמר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, דברו אל כל עדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש שה לבית אבות של הבית. אומר רש"י במקום, דיבר איתו בראש חודש, ואמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, דברו היום בראש חודש, תדברו היום עם בני ישראל בראש חודש, שיקחו בעשור לחודש. היום בראש חודש תצוו אותם לקחת את הקורבן בעשירי לחודש ולשחוט אותו ב-14 בין הארבעים. מדוע הציווי הזה דווקא בחודש ניסן, דווקא בתוקפו של חודש, בי"ד לחודש, מדוע נאמר להם לקחת בעשירי? עומדים על כך גם הרמב"ן וגם הכלי יקר. כותב הרמב"ן שהסיבה היא שחודש ניסן מזלו תלה, והמזל של התלה זהו המזל שבו האמינו המצרים, היסוד של השה. ואמר הקדוש ברוך הוא לקחת את השה, האלוהים של מצרים, בחודש שמזלו של השה בתוקפו, מזל תקדים, מזל תלה. והיות והמזל הזה, מזל תלה, הוא בתוקפו בחודש ניסן, אמר הקדוש ברוך הוא לקחת את השה ולשחוט אותו בעיצומו של מזל, מזל התלה, כדי להראות למצרים ולהראות לעם ישראל, אותם אנשים שעבדו עבודה זרה, שאין שום כוח בעולם מלבד הכוח של הקדוש ברוך הוא, כלשונו של הרמב"ן, אלא הכל בגזרת עליון, הכל תלוי בקדוש ברוך הוא. כך מביא גם הרמב"ן וכך אומר גם הכלי יקר. אלה הדברים שמבדירים לנו מדוע נאמר להם דווקא בחודש, בראשון לחודש, לומר להם היום, שזה תחילת המזל, לקחת בעשירי ולשחוט ב-14, שזה עיצומו של החודש, אמצע החודש, שיא תוקפו של המזל. והקדוש ברוך הוא מצווה לקחת כל אחד שה לבית אבות של הבית ולצרף לזה בחבורה. בהמשך נאמר, והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בין הארבעים, ולקחו מן אדם ונתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף, על הבתים אשר יאכלו אותו בהם. צריך לקחת את הדם ולשים אותו על שתי המזוזות, שתי המזוזות אלה שני התאים משני צידי הדלת, שמאל וימין, ועל המשקוף זה החלק העליון של הדלת, על הבתים אשר יאכלו אותו בהם. עד כאן הדברים שנוגעים אלינו. בהמשך כתוב שאומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, וככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם ומקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון, פסח הוא להשם. האכילה של קורבן פסח צריכה להיעשות בחיפזון, ורש"י אומר, חיפזון לשון בהלה ומהירות. צריך לאכול את הפסח בבהילות.
אומרת התורה, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, והכיתי כל חור בארץ מצרים מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים מעשה שפטים אני השם, והיה הדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם, וראיתי את הדם ופספתי עליכם, ולא יהיה בכם נגף למשחית והקותי בארץ מצרים. אלה הפסוקים שנוגעים אלינו בחלק הראשון של השיחה. רבותינו אומרים לנו כאן, ודנים במחילתא, רש"י מביא חלק מהדברים. מה שכתוב בתורה, והיה הדם לכם לאות על הבתים. האם הכוונה שהאדם יהיה מבפנים או שהאדם יהיה מבחוץ? כותב רש"י, לכם לאות ולא לאחרים לאות. מכאן שלא נתנו את הדם אלא מבפנים. כך מביא רש"י דברי המחילתא. אלה דבריו של רבי נתן במחילתא. רבי יצחק במחילתא אומר לא ככה. לעולם מבחוץ. לעולם שמים את הדם כלפי חוץ. למה? כדי שיהיו המצרים רואים, שהמצרים יראו את הדם ומהם מתחתכים. המצרים יראו את הדם והמים שלהם מתפתפחו. כשהם רואים את הדם של האלוהים שלהם נמצא על הדלתות, זה עצמו יגרום להם לצער גדול. כך כותב רבי יצחק במחילתא. מה העניין הזה של נתינת הדם על המשקופים, על המשקוף ועל המזוזות? המקור לדברים הוא ירושלמי במסכת פסחים, מופיע גם בבבלי במסכת פסחים בדף צדיק וב. אומרת הגמרא, ג' מזבחות היו שם. בבתים של עם ישראל במצרים היה שלוש מזבחות. שלוש מזבחות זה לא פשטו שהיה שלוש מזבחות, אלא הכוונה היא שלוש פינות שעליהם היזו את הדם. מה היו שלושת הפינות? על המשקוף ועל שתי המזוזות. המשקוף זה החלק העליון של הדלת ושתי המזוזות, עליהם היו שמים את הדם. אומרת הגמרא, ותו מידי אחרין אלוהבי. יותר מזה לא היה לגבי מזבח, אומר רש"י במקום. היה ג' מזבחות להזעת הדם, אבל הכתרת אמורי לא היה מזבח, לא היה מה שנעשה תמיד במזבח. רק העניין של המזבח במצרים היה לגבי נתינת הדם על המשקופים ועל המשקוף ועל המזוזות. אותו דבר מביא רש"י, וזו גמרא במסכת מנחות דף פ"ב, מה לפסח מצרים, שכן אין טעון מתן דמים ואמורים לגבי מזבח. אומר רש"י, דלא הוי מזבח אלא משקוף ומזוזות. המזבח הוא מהווה נפקמינה רק לגבי המשקוף והמזוזות. בירושלמי, במסכת פסחים בפרק ט' הלכה ה', כותב הירושלמי, ג' מזבחות היו לאבותינו במצרים. לאבותינו במצרים היו שלוש מזבחות, משקוף ושתי מזוזות. אומר הירושלמי, איתני ארבעה. יש כאלה שאומרים שהיו ארבעה מזבחות. מי זה ארבעה? סף, זה החלק התחתון של הדלת, משקוף ושתי מזוזות. אלה שאומרים שלוש, קוראים לסף מלשון כלי, מלשון סיפות, כלים שבו קיבלו את הדם. אלה שאומרים שזה לא היה בכלי, אלא שעשו, היה איזה תהליך מסוים שעשו בדלת בתחתיתה משהו, אז הם מקבלים לסף לאסקופה, החלק התחתון של הדלת, ממילא הם סוברים שצריכים לשים את הדם בארבע פינות. כך הדברים שמופיע בירושלים. על פי הדברים שאמרנו עד עכשיו, נתינת הדם כמוה, כמו הקרבת קורבן, וזה קורבן פסח, וכמו שבכל קורבן יש מתן דמים, אז גם בקורבן פסח היה מתן דמים. שמו על הדלת, על המשקוף ושתי המזוזות, ויש דעה נוספת שגם שמו את זה בתחתית הדלת, באסקופה, וכך שמו על ארבע קרנות המזבח. עד כאן הדברים ההלכתיים שנוגעים בדבר. אותו דבר מופיע בילקוט המקירי. בתהילים פרק קי"ט, ושם מופיע מה שכתוב כאן בדברי חז"ל, שהקדוש ברוך הוא יראה את הדם ויפסח עליהם, לא מדין המזבח, אלא מדין שהקדוש ברוך הוא צריך לראות את הדם כביכול כדי לפסוח על הדלת. אומר שם המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור להם, לבניי, הבו יודעים שאני יוצא בתוך מצרים, ואני בעצמי אהיה להם טבח. אני בעצמי הולך להיות השוחט, ואשחוט בחוריהם בשעה אחת, אני הולך לשחוט את הפורים שלהם בשעה אחת, ואתם שחטו פסחיכם, אתם תשחטו את הפסח, ויקחו מהדם על שתי המזוזות ועל גגות בתיכם ועל הכתלים, ויהיה זה סימן לחיים. משל מה הדבר דומה, אומר המדרש, למלך גדול שהיה לו צאן, והפריש מהם לחיים, והפריש מהם לשחיטה. מה עשה? נטל סיקרא, ונתן על אותם הפרושים לחיים. להפך ממה שאנחנו מכירים במעשר בהמה, ששם עוברים תשע ורק העשירים מסמנים אותו, כאן אומר המדרש להפך, והמארזו מדבר על זה במקום. המארזו נמצא במדבר רבה פרק י"ח, שם אומר שרק הרעיון נלקח,
שנתינת אדם מסמן איפה הקדוש ברוך הוא לא יתקוף. וזה מטרת שימת הדם, לא רק מדין מזבח שצריך לשים על קרנות המזבח דם, אלא זה סימן איפה הקדוש ברוך הוא יפגע ואיפה הקדוש ברוך הוא לא יפגע. בספר זאב יטרף, במערכות שלו על פסח, הוא מביא את דברי המחילתא, מה שרש"י מביא כאן. וראיתי את הדם, הקדוש ברוך הוא צריך לראות את הדם, שואל רש"י, והלא הכל גלוי בפניו. הקדוש ברוך הוא לא צריך לראות דם כדי לדעת לא לתקוף. אלא אמר הקדוש ברוך הוא, נותן אני את עיניי לראות שאתם עסוקים במצוותיי ופוסח אני עליכם. אני רק רוצה לראות שאתם עסוקים במצוות שלי, אני אראה שאתם עסוקים במצוות ואז אני אדלג על הבית הרבה. עד כאן דברי רש"י שהוא מביא מדברי המחילתא. במחילתא עצמה, ורש"י מביא כאן בהמשך את הדברים, שגם אם מצרי יתחבא בבית של יהודי, בבית שהיה מסומן בדם, זה לא עזר למצרי להימלט מן המוות. כי המצרים שהאמינו שכמו שהקדוש ברוך הוא אמר שיבוא דם בא דם וצפרדע בא צפרדע וכינים הגיע כינים, כך אם הקדוש ברוך הוא אמר שיבוא מכת בכורות יבוא מכת בכורות. אז איך הם יטילו את עצמם? יחביאו את הבכורים שלהם בבתים של יהודים. כי הקדוש ברוך הוא אמר להם לשחוט את הפסח ולשים את הדם, ואם הקדוש ברוך הוא לא יפגע בבית ששמים את הדם על המשקוף, כדאי להחביא שם את הבכורים. עזר להם. מביא רש"י דברי המחילתא שלו, גם בכורים שהתחבאו בבית של יהודי מת. אותו דבר מביא רש"י, שגם יהודי שהיה בבית של מצרי, שגם שם לא שמו דם על המשקוף, ניצל. שימת הדם לא הייתה סיבה להינצל או שלא להינצל. כי יהודי שהיה בבית של מצרי ניצל, ומצרי שהיה בבית של יהודי לא ניצל. שואל הספר זאב יטרף, אם ככה, מה העניין לנתינת הדם? שאתה רואה שגם בלי זה, אם אתה אומר שזה מדין מזבח, שצריך לשים על המשקוף ועל המזוזות, מובן. אבל אם העניין הוא כדי שהקדוש ברוך הוא ידע, והיה אדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם וראיתי את הדם, אומר רש"י, לא שהוא צריך לראות, אבל לפחות נתינת הדם תלמד אותנו איפה עסוקים במצוות. גם בבתים שלא היו עסוקים במצוות, כמו בבית של מצרי, ששם מתחבא יהודי, היהודי ניצל. אם ככה, מה עניין נתינת הדם? כך שואל הספר זאב יטרף. ולהוסיף על דבריו, ישנו מדרש שמופיע בקהלת, בפרק ט' פסוק י' ד'. מופיע שם במדרש על דברי, הגמרא גם מרחיבה בזה מאוד, במסכת נדרים בדף ל"ב, ישנו פסוק שאמר שלמה המלך, עיר קטנה ואנשים בה מעט, ובא אליה המלך גדול וסבב אותה, ובנה עליה מצודים גדולים, ומצא בה איש מסכן חכם, ומילט את העיר בחוכמתו, ואדם לא זכר את האיש המסכן ההוא. עד כאן דברי הפסוק שמופיע בקהלת. הגמרא במסכת נדרים לומדת שהפסוק הזה הולך על היצר הרע. עיר קטנה זה האדם, ואנשים בה מעט זה האיברים שלו, וכו' וכו'. וסבב אותה מלך גדול זה היצר הרע, הוא בנה עליו מצודים וחרמים זה התאוות של היצר הרע, הוא מצא באיש מסכן חכם זה היצר הטוב, הוא מילט את העיר בחוכמתו, הוא הצליח למלט את העיר, את האדם, על ידי תשובה ומעשים טובים. זה דברי הגמרא במסכת נדרים דף ל"ב. במדרש מופיע עוד כמה הסברים לדברי על דברי הפסוק הזה, והמדרש לומד את זה כך: עיר קטנה זו מצרים, ואנשים בה מעט אלו ישראל, שנאמר ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה, ובא אליה מלך גדול זה פרעה, וסבב אותה ובנה עליה מצודים גדולים שגזר עליהם גזרות קשות, ומצא בה איש מסכן חכם זה משה, ומילט את העיר בחוכמתו שנאמר ולקחו מן אדם ונתנו על המשקוף ועל שתי המזוזות. משמע מדברי המדרש שבמצווה הזאת של נתינת אדם על המשקוף ועל שתי המזוזות מונח איזושהי חוכמה שמשה רבינו עשה. הוא מילט את העיר בחוכמתו, משה מצא כאן איזושהי חוכמה להגיד לעם ישראל לשים את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות. והשאלה היא, מה החוכמה שיש כאן בקיומה של מצווה זו? דבר נוסף שצריך ביאור, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו, ולאחר שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו מופיע בהמשך שמשה רבינו מצווה את אותם ציוויים שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו, הוא מצווה את בני ישראל. אומרת התורה בפרק י"ב פסוק כ"א, ויקרא משה לכל זקני ישראל ויאמר עליהם, משחו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח.
ולקחתם אגודת אזוב. הקדוש ברוך הוא לא אמר למשה רבינו לקחת אגודת אזוב. משה רבינו אומר ולקחתם אגודת אזוב וטבלתם בדם אשר בסב, זה לא מופיע בציוויות של הקדוש ברוך הוא, והגעתם אל המשקוב אל שתי המזוזות מן הדם אשר בסב. גם זה לא נאמר בציוויו של הקדוש ברוך הוא. בציווי של הקדוש ברוך הוא נאמר לקחת מן הדם ולשים על שתי המזוזות ועל המשקוף. משה רבינו משנה מהציווי ואומר לקחת מן הדם ולשים על המשקוף ועל שתי המזוזות. משה רבינו מקדים את המשקוף למזוזות. חוץ מזה שמשה רבינו מוסיף כאן לחאורה אגודת אזוב, והוא מוסיף כאן לחאורה סב. וזה אנחנו לא ניכנס לבאר את זה, רק בעזרת השם לקראת הסוף. אבל הדבר המרכזי שאנחנו מוצאים כאן, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו לקחת מן אדם על שתי המזוזות ואחר כך על המשקוף, ומשה רבינו מקדים את המשקוף לשתי המזוזות. יש כאן צד הלכתי וצד רעיוני. בצד ההלכתי אומרים חז"ל במחילתא שמשה רבינו שינה כביכול מציוויו של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא אמר לו קודם כל מזוזות ואחר כך משקוף, ומשה הקדים משקוף למזוזות, לומר לך שהייתי חושב שאם יקדים זה לזה לא יצא, שהסדר הוא באמת דווקא ככה מזוזות ואחר כך משקוף. לכן אמר משה רבינו משקוף ומזוזות, לומר לך לא משנה הסדר. גם אם תקדים מזוזות, גם אם תקדים משקוף, יצא ידי חובה. לכן משה רבינו שינה ללמד אותנו מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, שאפשר לצאת גם אם אתה מקדים את המשקוף לפני המזוזות. בא הריבו ואומר שיש כאן עוד נקודה הלכתית. שמשה רבינו הקדים משקוף למזוזה מסיבה אחת. אומר הריבו, משום שהייתי חושב שרק אם שמים על המשקוף, על המזוזות, צריך להגיע למשקוף. אבל אם אתה שם באגודת אזוב על המשקוף, לא צריך להגיע למזוזות. למה? כי לא ייתכן, אומר הריבו, שאדם יזה על המשקוף ולא יגיע מהמשקוף אל המזוזות. אז אם ככה אמר משה רבינו, האם האדם חושב שאם הוא יזה על המשקוף, ומהמשקוף ירד אדם אל המזוזות, הוא לא יצטרך לשים יותר על המזוזות? תלמוד לומר לא. גם אם אתה שם על המשקוף ומהמשקוף יגיע אדם אל המזוזות, אף על פי כן אתה צריך לשים על המזוזות. זה שאתה שם על המשקוף לא פותר אותך מלשים על המזוזות. לכן בא משה רבינו והקדים את העניין של משקוף לפני מזוזה, לומר לך שהסדר הזה תשים, אבל גם אם אתה שם על המשקוף קודם ומזה ירד על המזוזות, אף על פי כן צריך לשים על המזוזות. זה הצד ההלכתי של העניין של המשקוף והמזוזות, מדוע משה רבינו שינה. בצד הרעיוני, יש כאן רעיון נפלא שעומד עליו הכלי יקר. הכלי יקר מביא את דברי חז"ל, שני ביורים, מה זה המשקוף ושתי המזוזות. הביור הראשון שמופיע במדרש, המשקוף זה אברהם אבינו, והמזוזות זה יצחק ויעקב. ביור נוסף מופיע במדרש, המשקוף זה הקדוש ברוך הוא, והמזוזות זה האבות והאימהות. הולך הכלי יקר, אליבא דעה השנייה במדרש, שהמשקוף הוא כנגד הקדוש ברוך הוא, והמזוזות כנגד האבות, כנגד האבות והאימהות. אומר הכלי יקר, הייתה מחלוקת לכאורה בין הקדוש ברוך הוא לבין משה רבינו. הקדוש ברוך הוא אומר, ישנם שני פסוקים. פסוק אחד אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, כפי שמופיע בנביא מלאכי, שובו אליי ואשובו עליכם. דבר ראשון, אתם תחזרו אליי, תעשו צעדים אליי, ואז ממילא אני אחזור אליכם. כתוב אחר אומר, השיבנו השם אליך ונשובה. ריבונו של עולם, אתה תחזיר אותנו, ואחרי שאתה תחזיר אותנו, אנחנו נחזור אליך. מושכני אחריך נרוצה. אתה תמשוך אותנו, ואחרי שאתה תמשוך אותנו, נרוץ אחריך. הקדוש ברוך הוא אמר, משה, עם ישראל צריך להתחיל בתשובה, ולכן את הדם צריך לשים על המזוזות, כמו שהאבות הקדושים, הם התקרבו אליי, ואחרי זה אני התקרבתי אליהם. זה היה הבסיס, כמו שהיה אצל אברום אבינו, הוא התקרב אליי, ממילא התקרבתי אליהם. זו הדרך שגם צריך להיות כאן ביציאת מצרים. הדבר הראשון, הם צריכים לחזור בתשובה, ואחרי שהם יחזרו בתשובה, ממילא אני אחזור עליהם. משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, זה לא ילך במצרים. עם ישראל נמצא בממתת שערי תומה. עם ישראל נמצא בשאול תחתית. לכן הדרך היחידה היא קודם כל משקוף. קודם כל, השיבנו השם אליך. המשקוף הוא כנגד הקדוש ברוך הוא. ואחרי זה ונשובה.
אחרי זה אנחנו נחזור אליך. והקדוש ברוך הוא קיבל את טענת משה רבינו. הוא קיבל את הטענה שלו שכאן זה לא ילך, והצטרכו שהקדוש ברוך הוא יתקרב אל עם ישראל, ומלא יהיה השיבנו השם אליך ונשובה. בא השם משמואל, במאמרים שלו לחג הפסח, בשנת תרע"ב, אומר השם משמואל, פסח על שום מה? פסח, למה קוראים את החג הזה פסח? השום שהקדוש ברוך הוא פסח על בתי בני ישראל, בנוקפו את מצרים ואת בתינו הציל. אומר השם משמואל, הדברים מפורשים במדרש, בשיר השירים רבה, אמר הקדוש ברוך הוא, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו, כפתח שעגלות וקרוניות נכנסות בו. המדרש ידוע יותר, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. אבל שם המדרש כתוב, כפתח שעגלות וקרוניות יכולות לנסות בו. הקדוש ברוך הוא דורש מעם ישראל, הדבר הראשון, את הצעד הראשון שעם ישראל יעשה. פיתחו לי פתח כחודו של מחט. הפתח לפחות שיהיה, לא משנה הגודל, שיהיה כחודו של מחט. אם ההתעוררות המינימלית, ההתעוררות הדלטטה, תהיה ממש כפתח של מחט, ממילא הקדוש ברוך הוא יפתח כנגד זה, פתחו של עגלות וקרונות יכולים להיכנס בו. ממילא, אומר השם ישמואל מצוך עוד שוב, הקדוש ברוך הוא קיבל את טענת משה רבינו, שכאן במצרים לא ילך המצב הזה, שעם ישראל נמצא בו במתת שערי תומה, לא ילך המצב הזה של שובו אליי ואשובו עליכם, אלא כאן יצטרך להיות מצב של השיבנו השם אליכו, שהקדוש ברוך הוא יתקרב לפני שהם יתקרבו, בלי שהם יעשו שום צעד. והקדוש ברוך הוא קיבל את טענת משה רבינו, שקודם כל צריך לשים את הדם על המשקוף ואחרי זה על המזוזות. המשקוף זה הכוונה לקדוש ברוך הוא, קודם כל הקדוש ברוך הוא יקרב אותנו, ולאחר מכן אנחנו נתקרב אליו. אומר השם ישמואל מסוך עוד שוב, ולכן כל חג הפסח נקרא פסח על שום הדילוג הזה. ופסח השם על הפתח של פיתחו לי פתח כחודו של מחט. הקדוש ברוך הוא דילג על הדרישה הזאת, שעם ישראל יצטרך לעשות צעד אחד לקראתו, והוא קיבל את טענת משה רבינו, לשים את הדם על המשקוף, קודם, ואחר כך על המזוזות. וכל חג הפסח נקרא בגלל זה, פסח על שומה, השום שפסח השם על הפתח, הוא פסח על הדרישה שיפתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של עגלות וקרונות יכולים להיכנס. אם ככה, אנחנו יכולים להבין טוב מאוד. עיר קטנה ואנשים במעט. עיר קטנה זה מצרים, אנשים במעט, זה עם ישראל. הגיע מלך גדול וסבב אותה. הוא בא שם איש מסכן וחכם זה משה, הוא מילץ את העיר בחוכמתו, אומר המדרש, שהוא אמר לקחת מן אדם ולשים על המשקוף ועל המזוזות. איזה חוכמה יש כאן? שהוא אמר לקדוש ברוך הוא שכאן הטענה הזאת, של השיבנו השם אליך, רק זאת הטענה שיכולה ללכת. אל תחכה לשובו אליי ואשובו עליכם. למה? כי במצב שעם ישראל נמצא כרגע, הוא לא יחזור. אז הדרך היחידה להחזיר אותה היא רק במצב כזה, שקודם כל יקדימו את המשקוף ורק לאחר מכן את המזוזות. ומילט את העיר בחוכמתו. זו החוכמה שמשה רבינו הקדים. הקדוש ברוך הוא אמר לו, קודם כל מזוזות, אחרי זה משקוף. ומשה מילט את העיר בחוכמתו, שהקדים את המשקוף למזוזות, הוא דילג על הפתח של פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. זה בקטע הראשון, ומי שירצה לעיין במשך חוכמה בפרשת ואתחנן, אומר המשך חוכמה אותה מילים על הפסוק לקחת לו גוי מקרת גוי, שעם ישראל לא עשה שום הכנה בפסח, ופסח זו מתנה טובה מהקדוש ברוך הוא, שמלמדת אותנו על שפע שהקדוש ברוך הוא שלח ממעון קודשו. ולכן גם קשור העניין הזה של המשקוף כנגד הקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא נקרא משקוף מלשון השקיפה ממעון קודשך. לכן מן השמיים הקדוש ברוך הוא העביר עלינו רוח מיוחדת ממרום של השיבנו השם אליך. הקדוש ברוך הוא קירב אותנו בלי שום צורך שאנחנו נתקרב. והקדוש ברוך הוא פסח על הפתח של פיתחו לי פתח כחודו של מחט. המהר"ל דיסקין עומד על העניין הזה של ולקחתם אגודת אזוב. אומר המהר"ל דיסקין, דבר ראשון, כולנו יודעים, הבאנו בהתחלה את דברי חז"ל, שהנתינה של אדם על המשקוף ועל המזוזות היה מעין מזבח, ארבע קרנות, שלוש קרנות, העניין נתינת אדם כמו מזבח. שואל המהר"ל דיסקין, כשנותנים דם על המזבח, נותנים את זה באצבעו. בפרשת ספר ויקרא כתוב, ויטבול אצבעו בדם, ויתן על קרנות המזבח. לא מצאנו נתינת דם על המזבח באגודת אזוב.
ומה פתאום כאן, אם אתה אומר לי שכל העניין הזה, של נתינת אדם על המשקוף ועל המזוזות, זה בא במקום הנושא של נתינת אדם על קרנות המזבח, לא מצאנו נתינת דם על קרנות המזבח באמצעות אגודת אזור. כך שואל המהר"ל דיסקין. מביא המהר"ל רעיון נפלא, הוא מביא על כך את דברי המדרש כאן בפרשה שלנו, פרק י"ז אות א'. ולקרתם אגודת אזוב, אומר המדרש, הדהו דכתיב כל פועל השם למענהו. אתה מוצא, אומר המדרש, שציווה הקדוש ברוך הוא מלאילנות לעשות בהם מצוות. הקדוש ברוך הוא לקח את האילנות, וגם באילנות ציווה לעשות מצוות, ודאי שבאילני פרי יש לך אורלה ונטע רווי, וכל המצוות שקשורות באילני פרי, אבל גם באילני סרק הקדוש ברוך הוא ברא אותם לצורך כבודו, כל פועל השם למענהו, וגם בדבר הכי ירוד מבין העצים, כמו האזוב, גם בו מקיימים מצוות. אומר המדרש, אתה מוצא שבפרה אדומה ציווה להשליך בשרפתה עץ ארץ באזוב. אתה מוצא בעזת מי נידה ציווה לעשות באזוב. אתה לומד בתארת המזוזה, בתארת המצורע, שציווה לעשות באזוב. וכך במצרים ציווה לעשות באזוב, שנאמר, לקחתם אגודת אזוב. הוא מסכם המדרש את הדברים. יש דברים שהם נראים שפלים, יש דברים שנראה מאוד ירוד, וציווה הקדוש ברוך הוא לעשות בהם כמה מצוות. האזוב נראה לאדם שאינו כלום, גודל על הקיר, מה הכוח שלו, וכוחו גדול לפני האלוקים, שמשל אותו לארץ בכמה מקומות, בתארת המצורע ובשריפת הפרה, ובמצרים ציווה לעשות מצווה באזוב, שנאמר, ולקחתם אגודת אזוב. וכן בשלמה אומר המדרש, אומר וידבר על העצים מן הארז אשר בלבנון ועד האזוב אשר יוצא בקיר. ללמדך שקטן וגדול שווים לפני הקדוש ברוך הוא, ובדברים קטנים עושה להם ניסים, ועל ידי האזוב שהוא השפל שבאילנות גאל את ישראל. עד כאן דברי המדרש כאן בפרשת בו. אומר המהר"ל דיסקין, שלכן אמר משה רבינו לקחת אגודת אזוב, והאגודה של אזוב, כידוע לכולם, היא עשויה משלושה כלחים, כמו שאומרת הגמרא במסכת סוכה, וכך כתוב במשנה במסכת פרה. אגודת אזוב אין אגודה פחותה משלושה, וכל זה לומדים מאגודת אזוב של פסח. האגודה של האזוב, לוקחים אותה לטהרת, טהרת אפר פרה אדומה. אומר המהר"ל דיסקין, משה רבינו ידע שהקדוש ברוך הוא עתיד לצוות את ישראל לקחת פרה אדומה לטהרת אפר פרה, והקדוש ברוך הוא יצווה על כך בתורה בפרשת חוקת, ושם נאמר, רש"י מביא את הדברים, אמנם זה זאת חוקת התורה, אבל רש"י מביא את הדברים בקיצור נמרץ, זה מופיע במדרש רבה. זאת חוקת התורה, שואל המדרש, ומפני מה כל הקורבנות זכרים וזו נקבה? אמר רב איבו, משל לבן שפחה שתינף פלטין של מלך, אמר המלך תבוא עמו ותקנח את הצועה. כך אמר הקדוש ברוך הוא, תבוא פרה ותכפר על מעשה העגל. יוצא שפרה אדומה באה לכפר על מעשה העגל. אומר המהר"ל דיסקין, אם כך אתה יכול להבין טוב מאוד, היות והעניין של לקיחת השה במצרים, גם זה היה מעין כפרה על העבודה זרה שעבדו במצרים. כמו שאמר הקדוש ברוך הוא, משכו וקחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה, וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. וכמו שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, שעם ישראל לא יצא ממצרים עד שכל אחד מעם ישראל ישחוט את האלוהים שהוא עבד אותו, יוצא שבעניין לקיחת השה, אומר המהר"ל דיסקין, יש מעין כפרה על חטא העבודה זרה שהם עבדו במצרים. ויות ויש בזה כפרה על העבודה זרה שעבדו במצרים, אמר משה רבינו, כמו בפרה אדומה שיש בה כפרה על חטא העגל, אמר הקדוש ברוך הוא לקחת אזוב, כך אמר הקדוש ברוך הוא לקחת אזוב לטהרת עניין הפסח, היות וקורבן הפסח, גם הוא בא לכפר על העניין של העבודה זרה שעבדו במצרים. כך אומר המהר"ל דיסקין, רעיון נפלא לבאר. ממשיך המהר"ל דיסקין ושואל שאלה נוספת. הסברנו באופן נפלא מדוע שינה משה רבינו ומילט את העיר בחוכמתו והקדים את המשקוף למזוזות. שואל המהר"ל דיסקין, הרי במדרש כתוב ביור נוסף, המשקוף כנגד אברהם והמזוזות כנגד יצחק ויעקב. איך משה רבינו הקדים את המשקוף למזוזות? וראה הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו בתורה, כשהוא מדבר על זכות האבות, והוא מזכיר את שלושתם, הוא תמיד מזכיר את יעקב ראשון, יצחק ואחרי זה אברהם, שנאמר, וזכרתי את בריתי
יעקב ואברי ביתי יצחק ואברי ביתי אברהם אזכור, כך מופיע פרשת בחוקותיי. אומר רש"י במקום, למה זה הולך בסדר הזה, קודם יעקב אחרי זה יצחק ואחרי זה אברהם? אומר רש"י, דבר ראשון, כדאי הוא יעקב לכך, כדאי לסמוך על הזכות של יעקב. ואם אינו כדאי, תצרף את יצחק אליו. ואם אינו כדאי, הרי אברהם עמו. רואים שבאברהם, בזכות של אברהם, משתמשים בסוף. אז איך הולך משה רבינו, הוא שואל המהר"ל דיסקין. הוא מצווה את עם ישראל לקחת מן אדם ולשים על המשקוף תחילה, להשתמש בזכות של אברהם אבינו, שהיא לפני יצחק ויעקב. הקדוש ברוך הוא אומר לו קודם כל להשתמש בזכות של המזוזות ולאחר כך להגיע למשקוף. למה לקח משה רבינו את הזכות של אברהם תחילה? כך שואל המהר"ל דיסקין. הערה נוספת, שמי שרוצה קצת לעבוד בנושא עניין פרשת בו, יש רעיון נוסף שהמהר"ל דיסקין מתייחס אליו, אין לנו את הזמן להיכנס לזה, אבל זהו רעיון שאפשר באמת להפוך אותו לנושא מעניין, אם משלבים לו עוד דבר שכתוב במדרש. המהר"ל דיסקין שואל, הפסוק הוא לקחתם אגודת אזוב, מופיע פעם נוספת המילה הוא לקחתם בארבעת המינים, ולקחתם לכם פרי עץ הדר. משמע הוא אומר שיש קשר בין שני הלקיחות, כי הגמרא בפרי עץ הדר לומדת הלכות מהעניין הזה של ולקחתם. למה התורה כותבת ולקחתם אגודת אזוב? התורה יכלה לכתוב מיד, וטבלתם אגודת אזוב בדם. המילה ולקחתם מיותרת, אלא אם כן היא באה ללמד משהו. ואז הוא רוצה לומר שיש קשר בין ארבעת המינים לבין מצוות הפסח, הוא מנסה לחפש את הקשר. שם במאמר שלו הוא לא מביא את זה, אבל במדרש שמופיע, מדרש רבה פרשה סמור, פרשה למד עוד תתוו, מביא המדרש פסוק שמופיע במשלי פרק למד פסוק י"ח. אמר שלמה המלך, שלושה הם הנפלאו ממני וארבעה לא ידעתין. שלושה הם פלא בשבילי וארבע אני לא יודע. דרך הנשר בשמיים, דרך נחש עלי צור, דרך אונייה בלב ים ודרך גבר בעלמה. אלה הדברים שמונה שלמה המלך שם בקהלת פרק למד. אומר המדרש שם בפרשת אמור, שלושה הם הנפלאו ממני, זה פסח, מצה ומרור, וארבעה לא ידעתים, זה ארבעת המינים, אתרוג, לולב, הדס וערבה. המהר"ל דיסקין לא מביא את הדברים, אבל הבאר משה מאוז'רוב מביא את הדברים, ושם במאמרו בפרשת בו הוא שואל מה הקשר בין שלושת הדברים של פסח לארבעת המינים של חג הסוכות. אם נחבר את שני הדברים האלה ביחד, ישנו מאמר נפלא שקשור לעניין החבורות שיש בפסח, אבל זה לא הנושא שלנו היום. מה שכן אנחנו רוצים להוציא מהעניין הזה, הקדוש ברוך הוא מצווה על עם ישראל לאכול את הפסח בחיפזון, וכך התורה מציינת לנו איך לאכול את הפסח. וככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם ומקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון פסח ולהשם. אומר רש"י לשון בהלה ומהירות. מביא כאן הבעל התורים במקום ששלוש פעמים בתורה נאמר המילה חיפזון. פעם אחת כאן, פעם שנייה בפרשת ראה, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים. הפעם השלישית מופיע בספר ישעיהו, כי לא בחיפזון תצאו ובמנוסה לא תלכו. שלוש פעמים בתורה מופיע, בתנ"ך מופיע חיפזון, שניים בתורה שיציאת מצרים הייתה בחיפזון. והנביא אומר שהגאולה העתידה לא תהיה בבהלה, כמו שכתוב ברש"י כאן, לא תהיה במהירות, אלא תהיה באיטיות. דבר ראשון צריך להבין, מדוע עניין הפסח צריך לעשות בבהילות? הרמב״ם במורה נבוכים כותב שכל מצוות הפסח נעשות בבהילות. כותב הרמב״ם, גם עניין אכילת הצלי, זה הצלי, עשיית הבשר צלי, זה הבישול הכי מהר שיש. גם עשיית המצות נעשית בבהילות. הרמב״ם פותח את ההגדה במילים, בבהילו יצאנו ממצרים. הרמב״ם אומר שזה העיקר במצרים, החיפזון זה עיקר הדגש במצרים. מה זה החיפזון הזה? דן על כך הגמרא במסכת ברכות בדף ט', האם החיפזון הכוונה לחיפזון במצרים או הכוונה לחיפזון בישראל? ובמדרש מופיע חיפזון נוסף, חיפזון בשכינה. זה קשור לעניין ההלכתי, עד מתי זמן המועד לאכול קורבן פסח, אם הוא עד חצות או עד עלות השחר, אם החיפזון או חיפזון במצרים או חיפזון בישראל. אין לנו את הזמן להיכנס לסוגיה ההלכתית, אבל המדרש מסכם ואומר שהחיפזון היה חיפזון בשכינה, והוא אומר כך, שם היה חיפזון, אבל לעתיד לבוא לא יהיה חיפזון, שנאמר ואכלתם אותו בחיפזון, אותו בחיפזון ואין אחר בחיפזון. יותר לא יהיה את העניין הזה של חיפזון. אדרבה,
זה מה שכתוב במדרש, במדרש רבה יוטט וב, שעם ישראל אכל את החיפזון, את הקורבן פסח בחיפזון, אבל עתיד לבוא, אומר המדרש, לא בחיפזון תצאו, ובמנוסה לא תלכו, כפי שמביא כאן, בעל התורים במקום, זה המקום השלישי שמופיע החיפזון. עומדים המפרשים ושואלים, ממה נפשך? אם החיפזון הוא דבר חיובי, אז למה לעתיד לבוא הוא לא יהיה? אם החיפזון הוא דבר שלילי, אז למה כאן הוא היה? מה מונח כאן בעניין הזה של חיפזון? שאלה נוספת שצריכה ביור, שבעזרת השם נוכל לבאר אותה על פי הדברים. הן בפרשת שמות והן בפרשת בו, חוזרת התורה על עניין השאלה של כלי כסף וכלי זהב וסמלות מהמצרים לפני יציאת מצרים. בשעה שנפגש הקדוש ברוך הוא עם מוישה רבינו נגלה למוישה רבינו בסנה, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, ונתתי את חן העם הזה בעיני מצרים, והיה כי תלכון לא תלכו ריקם, ושאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה, כלי כסף וכלי זהב וסמלות. אתה רואה פתאום ששואלים מהמצרים. פרשת בו, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב. בפרשת בו, שוב, לאחר שבני ישראל יצאו ממצרים, ובני ישראל עשו כדבר משה, וישאלו ממצרים כלי כסף וכלי זהב וסמלות, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים, וישילום. מי ששם לב, הדגש הוא רק לבקש מהם בהשאלה, לא במתנה. וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, וישילום. כל הנוסח הוא סביב של השאלה. נשאלת השאלה, הגמרא במסכת ברכות, רש"י מביא את הדברים. דבר נא באוזני העם, אומר רש"י במקום, אין נא אלא לשון בקשה. בבקשה ממך, הזירם על כך, תזיר את עם ישראל, שלא יאמר אותו צדיק, אברהם, ועבדו ועינו אותם כי הם בהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול לא כי הם בהם. אז אם אלה דבר איתם, שיצאו ברכוש גדול, שכל אחד יבקש אחד מהשני. גם אם הוא ידבר אליהם, ויאמר להם שיצאו ברכוש גדול, זה לא מה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו. כי הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, ועבדו ועינו אותם כי הם בהם, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול מושאל. הקדוש ברוך הוא אמר שהם יצאו ברכוש גדול שלהם, והקדוש ברוך הוא אומר עכשיו להשאיל מאיתם כלי כסף וכלי זהב. אותו צדיק תמיד יכול לומר לקדוש ברוך הוא, אתה אמרת וישילום, אתה הבטחת לי שתיתן להם את זה במתנה. אז תמיד יש לאברהם אבינו עדיין טענה, אז מה יעזור לדבר נא? וחוץ מזה, הדבר נא הזה הוא גם לא מובן. ממה נפשך? אם מגיע להם, אז מה זה משנה שלא יאמר אותו צדיק או כן יאמר אותו צדיק? ואם לא יאמר אותו צדיק שום דבר, הקדוש ברוך הוא לא צריך לקיים את מה שהוא אמר לאברהם אבינו. מה מונח כאן בעניין הזה? דבר נא שלא יאמר אותו צדיק. משמע שרק אם הצדיק יאמר, יש לנו בעיה עם זה. הערה נוספת שצריכה ביור. אם הקדוש ברוך הוא כבר נותן את חן העם בעיני מצרים, כפי שכתוב, בלי שהקדוש ברוך הוא נתן את חן העם, המצרים לא היו משילים, אז למה הקדוש ברוך הוא כבר לא נתן את חן העם למתנות? למה חן העם היה דווקא על השאלה? אפשר לתת חן שכבר ייתנו מתנות. אם יהודי דופק בבית של מצרי, יגיד לו, בבקשה ממך, תן לי את הפמות. אומר לו, בבקשה, קח מתנה, קח עוד דבר, ייתן לך עוד דבר. למה דווקא כל החן הזה מבוסס על העניין הזה של השאלה? שני שאלות לפני שניגש אל התירוץ. בעזרת השם כולנו תקווה שהשעתה כבר נוכל לאכול מן הזבחים ומן הפסחים בבית המקדש, אבל אם נשב ונסב שוב בליל הסדר איש איש בביתו, בסייעתא דשמיא, נפתח את מצוות המגיד, עוד לפני השאלה במה נשתנה, בקטע קטן מאוד שתיקה לנו בעל ההגדה. הלך מעניה, דאכלו אבתנה בהר עד המצרים, כל דחפין ייתה ויכול, כל דצריך ייתה ויפסח. השעתה אחה לשנה הבאה בהר עד ישראל, השעתה עבדי לשנה הבאה בני חורין. נשאלת השאלה, אנשים יושבים בליל הסדר, הדלת ברוך השם נעולה על רב בריח, אנשים כולם יש לו בדיוק מספר כיסאות כמה שהוא צריך, פלוס הכיסאות שהוא צריך למסובין, והוא מכריז עכשיו מאחורי סורג ובריח שמי שרוצה לבוא לאכול מוזמן לאכול, נראה אותו אם ידפקו לו ביד הדלת 17 איש אם הוא יכניס אותה. סביר להניח שיגיד, רבותיי,
הייתם צריכים להודיע לי שבוע קודם. אנחנו לא רשמנו, אתה עכשיו מכריז שכל מי שרוצה לבוא לאכול, יבוא ואכול. אז מה אתה רוצה? אמרת. אלא מה, אתה לא מתכוון? אם אתה לא מתכוון, אז מה אתה אומר? ממה נפשך? מה אתה מודיע לכולם? כל דכפין יבוא, אתה רוצה לבוא לאכול? אם אתה באמת מתכוון שיבוא לאכול, אתה ניגש בראש חודש ניסן לבית התבשיל. יש שם עניים, ואתה אומר, רבותיי, אני השנה רוצה לארח 70 איש בביתי בליל הסדר. אני רוצה, מי שרוצה, יירשם אצלי. אתה אומר את זה בליל הסדר כשהדלת נעולה וכל אחד כבר מסודר, זה הזמן להכריז שכל מי שרוצה לבוא לאכול יבוא ויוכל. שאלה נוספת, הלכות הפסח נפתחים בשולחן ערוך בדברי הרמו, שנהגו לאסוף מעות חיטין לקראת חג הפסח. מעות חיטין. לחלקן לעניים לצורך הפסח. וכל מי שדר בעיר י' ב' חודש צריך לתן את זה. מי שגר כבר בעיר שנה צריך לתת 12 חודשים, צריך לתת את המתנות לעניים. נשאלת השאלה, מה מונח כאן במצווה הזאת של נתינת מתנות לעניים? למה? הם צריכים כסף לחג. לסוכות הם לא צריכים כסף. למה דווקא צריכים לאסוף להם מעות חיטים? יאמר, אומר, תשמע, בפסח יש יותר הוצאות. מי שמעדר במצוות ארבע מינים, לא עולה לו פחות הוצאות בסוכות מאשר בפסח. מה העניין הזה שדווקא בפסח צריכים לתת לעניים מעות חיטים? זה העניין של מעות חיטים, ההוצאות של פסח כל כך גדולות. ואם נקבע לנו דווקא בחג הפסח לתת מעות חיטים, משמע שיש עניין בתחילת הלכות חג הפסח להביא את המצווה של מעות חיטין. שאלה נוספת שקשורה למה שאמרנו קודם, הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אבל מה? אברהם, יש לנו הבטחה, וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, הם יקבלו עונשים, ואחריכם יצאו ברכוש גדול. אל תשאל מה אני הולך לתת להם. כל יהודי בן פורת יוסף יצא עם 90 חמורים לובים טעונים מביזת מצרים. זה הבטחה לאברום אבינו. זה הבטחה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לאברום. איך אומר הרב אמנון יצחק, כל אחד יצא עם בוכתה שוכתה ויחתה. זה מה שאברום אבינו חשוב לו לשמוע, שכל אחד יצא עם רכוש גדול. זה הבטחה הגדולה. חורה זה פלא. היה מבטיח לאברום אבינו שכל אחד מהילדים שלו יהיה ראש ישיבה. אני מבין שיש כאן הבטחה. שכל אחד יצא ברכוש גדול, זה ההבטחה שמבטיחים לאברום אבינו. ולאחר סדרת השאלות, נלך בסייעתא דשמיא לבאר את הדברים, ננסות להבין מה מונח כאן, מה היסוד שמתרץ לנו את כל עניין יציאת מצרים. מקור הדברים מצאתי בספר עולת שבת בשבתו, ומזה בעזר השם נפתח את הדברים. רבותינו אומרים במדרש, שעם ישראל לא היה לו שום זכות לצאת ממצרים. עם ישראל כולם היו עובדי עבודה זרה, לא היה בהם שום זכות להיגאל, עד שאפילו בקריאת ים סוף אומר עוזה השר של מצרים, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, מה נשתנו אלו מאלו, הללו טובים בים והללו עוברים את הים, מה הם נשתנו? במדרש מובא, פרק תדבב עוד ב', וכן אתה מוצא לישראל כשהיו במצרים, היו עובדי עבודת כוכבים ולא היו עוזבים אותה, שנאמר את שיקוצי עיניהם לא השליחו. אמר הקדוש ברוך הוא למוישה, כל זמן שישראל עובדים לאלוהי מצרים לא יגאלו. לך אמור להם, שיניחו מעשיהם הרעים ויקפרו בעבודת כוכבים. הדהודתיו משכו וקחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. יוצא שבמצרים כולם היו עובדי עבודה זרה. אז בזכות מה נגלו? אומר המדרש, מדלג על ההרים. אומר המדרש, אמר רב יהודה, מהי מדלג על ההרים? אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני מסתכל במעשם של ישראל, אינם נגאלים לעולם. אם אני מסתכל במצב של עם ישראל היום, אין להם רשות להיגאל, אין להם יכולת להיגאל. אלא מה? אלא למי אני מסתכל? לאבותיהם הקדושים. אני מסתכל על האבות. ובזכות אבותם אני גואלם. לכך טיב מדלג על ההרים, ואין הרים אל האבות, הורים, הרים מלשון הורים. וכך מופיע במדרש, שבשעה שמשה בא לגאול אותם, אמרו עם ישראל למשה, ועלו כל מצרים מלאה מעבודה זרה שלנו. אמר להם משה, הקדוש ברוך הוא חפץ לגאול אתכם, והוא מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, הוא מדלג על הקשיים האלה של עבודה זרה שלכם, והוא מוציא אתכם בזכות ההרים, בזכות ההורים.
במדרש רבה, בשמות רבה, פרק ממתת עוד ב', מביאים חזל, שחורה אני ונבה. אומרים חזל, אם שחורה, למה נבה? וכי יש שחורה נבה? יכול להיות מסע כזה של שחור יפה? אלא אמרה כנסת ישראל, שחורה אני במעשיי, ונבה אני במעשי אבותיי. אני שחורה, אין לי שום זכויות משלי, אבל יש לי נבה בזכות האבות הקדושים. דבר נוסף אומר המדרש, שחורה אני במצרים, במצבי כרגע אני שחורה, אבל נבה אני בסיני. מתי? באומרי כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. בכל מצב, כרגע אני במצב של שחורה. אין לי זכות להיגאל, כולם עובדי עבודה זרה, אבל יש שני אפשרויות להיגאל, או בנבה במעשה אבות, או בנבה במה שלעתיד לבוא יקבלו את התורה. אומר המדרש רבה, שמות רבה א' למדבב. איך נגלו ישראל? בזכות האבות. ויער אלוקים את בני ישראל וידע אלוקים. ידע הקדוש ברוך הוא שעליו לגואלם, למען שמו, בעבור הברית שקראת עם האבות. כל מה שהוציא הקדוש ברוך הוא את עם ישראל ממצרים, בזכות האבות הקדושים. במדרש רבה, שמות רבה תדבב ה', מביא המדרש שהקדוש ברוך הוא נטמע כדי להוציא את עם ישראל ממצרים. אומר המדרש, משל לכהן גדול, לכהן, שנפלה לו תרומה בבית הקברות. אמר הכהן, מה אני עושה עכשיו? לתמי את עצמי אני לא יכול. להניח שם את התרומה ולתת לה להתאמה אני גם לא יכול. אלא מה? מוטב לי להתאמה כדי להוציא את התרומה, כי תרומה שנתמת אין לה תקנה. וכהן שנתמה יש לו תקנה. אומר המדרש, כך אמר הקדוש ברוך הוא. עם ישראל זה התרומה של הקדוש ברוך הוא. שנאמר, קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. הכהן זה הקדוש ברוך הוא. מצרים זה בית קברות. שנאמר, כי אין בית אשר אין שם מת. אמר הקדוש ברוך הוא, מה אני עושה? אם אני נכנס למצרים, אני נטמע. אבל מצד שני, להליח את התרומה שלי שם, ולתת להם להתאמה, אני לא יכול. כי אם הם יתאמו, אין להם תקנה. אז אני הולך ומתאמה את עצמי, כדי להוציא את העם שלי, את התרומה החוצה, בלי שום פגם. עד כאן דברי המדרש. והמדרש אומר שהכהן תיהר לאחר מכן, אהרון הכהן תיהר את הקדוש ברוך הוא. כדי לסכם את הדברים, עם ישראל לא היה בידו שום זכות, הזכות היחידה שהייתה לו זכות אבות של האבות הקדושים, והזכות הנוספת היא זכות שהם עתידים לקבל את התורה. בא הטור בסימן תפיוט זין, וכותב הטור, שמעתי מאחי הרב רב יחיאל, שמעתי מאח שלי, ג' המועדות כנגד ג' אבות. שלושת המועדים כנגד שלושת האבות. פסח כנגד אברהם, דכתיב לושי ועשי עוגות. לכאורה, שלושה מועדים כנגד שלושת אבות, כמו שיש שלושה עמודים ויש שלושה אבות. אבל ודאי שדבריו של רבי יחיאל, אחיו של הראש, מונח עומק רב, ומי שמתבונן בדברים, לומד, שהסיבה שעם ישראל ניגל ממצרים, הכל תמון בזכותו של אברהם אבינו, ודאי שצריך להבין מה מונח כאן. אם נעמיק קצת יותר, נראה שכל הסיבה שעם ישראל ירד למצרים נובע בגלל אברהם אבינו, וכל מה שיצאנו ממצרים, גם זה בזכות אברהם. אומרת הגמרא במסכת נדרים דף למד ב', למה עם ישראל ירד למצרים ל-400 שנה? אחד הביאורים שם שהגמרא מביאה בשם שמואל. שמואל אמר, מפני שאברהם אבינו שאל את הקדוש ברוך הוא שאלה, במה עדה כי ירשנה? אברהם אבינו הברית בין הבתרים, שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, איך אני יודע שעם ישראל יירש את ארץ ישראל? מה השאלה הזאת של אברהם אבינו? אברהם אבינו גדול המאמינים, שואל את הקדוש ברוך הוא שאלות, מה מונח כאן? ומה הרצון של הקדוש ברוך הוא להוריד אותנו למצרים, לקור הברזל? מה מונח שם? היסוד שרבותינו אומרים, לבאר את הדברים הללו, הוא כך. הקדוש ברוך הוא רצה לייצר עם של עבדים. עם של עבדים שתכונת העבדות תהיה מושרשת בהם ותעבור בתורשה מאבא לבן. היסוד הזה של אדם שהוא עבד הוא יסוד מושרש באדם, שאם האדם יש לו את זה הוא מעביר את זה לילדים. ובשעה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו שהוא נותן לו את הארץ בירושה, הבין אברהם אבינו שהקדוש ברוך הוא נותן את תכונת המאמינים שיש באברהם אבינו, הוא מעביר את זה לצאצאים הבאים אחר כך, שכולם יהיו מאמינים בני מאמינים. כולם יהיו עבדי השם. שאל אברהם אבינו את הקדוש ברוך הוא,
ריבונו של עולם, במה ידע כי רשנה? איך אפשר להבטיח שעם ישראל לדורות יהיה מאמינים? התשובה היא, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני הולך להוריד אותם ל-400 שנה. כותב השלה בפרשת לך לך, רצה הקדוש ברוך הוא להטביע בליבם עניין העבדות, להרגילם בעבדות, כדי שיהיה להם נקל אחר כך לעבודת הבורא יתברך שמו, לקיים התורה, לעובדה ולשומרה. הקדוש ברוך הוא רצה ליצור עם של עבדים, וכדי ליצור עם של עבדים צריכים לתת להם תחושה להיות עבד, ואחרי שהאדם הוא עבד, אין לו יותר דרישות, הוא עושה את העבודות האחרות ברצון. דוד המלך בתהילים אומר לקדוש ברוך הוא, אנה השם כי אני עבדך, אני עבדך בין עמתך פיתחת למוסרי. אומר דוד המלך, כך מבאר היבץ באבות, אונו השם כי אני עבדך. יש שני סוגי עבדים. יש עבד שתפסו אותו שודדי אדם, תפסו אותו ביער ומציעים אותו למחירה לעבד. העבד הזה בכל רגע אפשרי ינסה לברוח. למה? הוא היה אדם משוחרר, תפסו אותו, הפכו אותו לעבד. יש עבד נוסף, אומר היבץ. זה עבד שנולד לאבא עבד ולאמא שפחה. אין להם שום רצונות. הילד נולד שם, הוא לא מכיר שום דבר אחר. הוא מכיר רק שההורים שלו עבדים. ממילא אין לו שום טענה שהוא עבד. טוב לו במצב שלו. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, אונו השם, כי אני עבדך. אני עבד שלך, אבל שלא תחשוב שאני אברח. טוב לי להיות עבד. למה? כי אני עבדך בין עמתך, גם האמא שלי כבר שפחה. פיתחת למוסרי, אתה יכול לפתוח לי את האזיקים, כי אני לא אנסה לברוח. טוב לי בעבדות הזאת. רצה הקדוש ברוך הוא ליצור עם של עבדים. והעם של העבדים האלה היה מושרש תכונת העבדות בעבודת השם. ותכונת העבדות הזאת הייתה מייצרת עם של עבדי השם לנצח. אומר הקדוש ברוך הוא לאברום הובינו, אתה שאלת במה ידע? התשובה, ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ עולהם, ועבדו בינו אותם 400 שנה, ואחרי כן ייצאו ברכוש גדול. לא כתוב כסף. ייצאו באוצרות רוחניים נצחיים להיות עבדי השם לנצח. לא יהיה תופעה כזאת שמישהו לא ירצה לקיים מצווה. לא יהיה תופעה כזאת שמישהו לא יהיה נוח לו בעבדותו של הבורא. כולם יהיו עבדים נאמנים. אין לך רכוש גדול יותר לאבא שמובטח לו שכל הצאצאים יורשים את המורשת הרוחנית שלו. הייתה רק בעיה אחת. שעם ישראל במתה מלך אותם 400 שנה, עם ישראל התחיל לעבוד עבודה זרה. ועם ישראל לא עמד במסע הזה של העבודה במשך 400 שנה, שהיו הופכים אותם להיות עבדי השם. כתוב בחז"ל, שכל מצוות הפסח, שעם ישראל זכה לה, קורבן פסח, עם כל הנלווים, זכינו בזכות הכנסת אורחים של אברהם אבינו. כתוב בחז"ל, בתנחומא, פרשת ויירא, עוד ד', כל מצוות הפסח, בזכות הכנסת אורחים של אברהם אבינו. כתוב בחז"ל, וישא עיניו וירא וירא סיכתם. אומר המדרש תנחומה, התחיל דם המילה לטפטף לאברום אבינו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, חייכו שבזכותך אחוס על בניך בשני דמים, ויפרע משונאיהם שנאמר, ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, בדמייך חיי, זה דם פסח ודם מילה. יוצא שכל מה שניצלנו בחלל הסדר, כשיצאנו ממצרים, בזכות שאברום הובינו בשליש של המילה, רץ להכנוס הסורחים. ממשיך המדרש ואומר, אתה אמרת, יוקח נע מעט מים, חייך שאני משלם לבניך, ויקחו להם איש סל לבית אבות סל הבית. כל מה שזכינו, בזכות הכנסת אורחים בשליש של המילה. אתה אמרת, יוקח נע, אני משלם לבניך, אל תאכלו ממנו נע. אתה אמרת, לא אקח מחוט ואצרח נעל, אני נותן לבניך את מצוות הפסח, וככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם, כמו שכתוב, נעליכם ברגליכם. אומרת המחילתא, בתוספתא בסוטה פרק ב', על הפסוק, והוא עומד עליהם תחת העץ. אמר הקדוש ברוך הוא, במידה שאדם מודד, מודדים לו. אתה עמדת להם לשרת אותם, חייך אף אני עומד להם לישראל, ומגן עליהם בזמן יציאת מצרים. יוצא שכל מה שזכו עם ישראל לפסח, כפי שאומר רבי יחיאל, אח של הטור, הכל בזכותו של אברהם אבינו, כל יציאת מצרים בזכותו של אברהם אבינו. אומר המדרש רבה, פרק ט"ו אות י', הכל בזכותו של אברהם אבינו, שנאמר, כי זכר את דבר קודשו, את אברהם עבדו, ויוציא עמו בששון, ויתן להם ארצות גויים.
כל מה שיצאנו ממצרים, הכל בזכותו של אברהם אבינו. אם כך אנחנו יכולים להבין, אם כל מה שקיבלנו קורבן פסח בזכותו של אברהם, וכל מצוות הפסח היא נעשית בחיפזון, למה? כי מצוות הפסח באה בזכותו של הכנסת אורחים, וכל ההכנסת אורחים של אברהם אבינו נעשתה בחיפזון. אומר המדרש שם בתנחומה, שלוש ריצות רץ אברהם אבינו בהכנסת אורחים. וימהר אברהם האוהלה, ולבקר רץ אברהם, ויאמר מהרי שלוש שעים קמח סולת. כל מה שעשה אברהם הוא עשה בריצה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם כל קורבן פסח מגיע בזכותו של אברהם אבינו ואכלתם אותו בחיפזון. למה בחיפזון? כי כל מה שקיבלתם קורבן פסח בזכותו של אברהם אבינו. אם כך אנחנו יכולים להבין יסוד נוסף. בפסח לא היה לנו שום זכות להיגאל. בזכות מה ניגלנו? שחורה אני ונבא, או זכות ההורים, או בנבא על שם קבלת התורה. מה זה היסוד הזה? בזכות ההורים או בזכות המתן תורה? היסוד הזה, קוראים לו רבותינו, אם נשיל את זה במשל פשוט לנו, מנהל בנק שמגיע אליו אדם ומבקשש ממנו הלוואה, הוא שואל אותו, מה אתה יכול לתת לי ערבויות? אם אין לו ערבויות, אין לו, הבנק לא ייתן לו. אבל אם אומר לו, אתה יודע מי אבא שלי? אבא שלי הוא המיליונר הזה. אז למה אתה לא הולך לאבא שלך? אני אומר לך, כדאי לך לתת לי הלוואה, אם אבא שלי ישמע שנתת לי הלוואה, כדאי לך. יש אפשרות נוספת לקבל הלוואה, על סמך מה שאני בונה עכשיו, והסחירויות העתידיות שאני אקבל מהמבנה הזה, אני משעבד אותם לבנק. יש או בזכות האבא, או בזכות מעשים עתידיים. ליסוד הזה קוראים רבותינו גאולה מושאלת. זאת לא גאולה שמגיע לנו. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה. אני לא יכול לתת להם את הגאולה הנצחית שהבטחתי לאברהם אבינו, של ואחריכם יצאו בחוש גדול. למה? כי אם לא היו 400 שנה, המסע שלהם כרגע הם עובדי עבודה זרה. לכן כל הגאולה היא גאולה מושלת של וישאלו איש מאת רעותה. דבר להם שישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, והשם נתן את חנם, וישילום. למה וישילום? כי אין להם זכות להיגאל עכשיו. כל מה שאני יכול לגאול אותם זה בזכות מתן האשראי של אברהם אבינו או בזכות קבלת התורה העתידית. מייסד הרעיון של אשראי הוא אברהם אבינו. אברהם אבינו הוא מייסד הרעיון הזה בבניית המסעדות שבנה אברהם אבינו בכל מקום, ונתן לאנשים לאכול בשכר מה? שבסוף הסעודה יסכימו לברך. אברהם אבינו כשהוא מפציר לקדוש ברוך הוא שלא יהפוך את סדום ועמורה, הוא אומר, קדוש ברוך הוא, הרי אתה לא חפץ במותו של אדם, כי אם בשובו מדרכו וחיה, האדם עצמו כרגע המצב שלו הוא לא טוב, אז מה פתאום להאריך לו חיים? על חשבון זה שבעתיד הוא יהיה בסדר. מי היוזם של זה? היוזם הוא אברהם אבינו. יוצא שכל מה שנגלו ישראל ממצרים, שחורה אני כרגע, בזכות מה אני נגל? ונבע, בזכות אברהם אבינו, או בזכות מה שעתיד יסידים לקבל את התורה. יוצא, אומר רבי יחיאל, שכל מה שניגלנו ממצרים, הכל היה בזכותו של אברהם אבינו. אם כך הם פני הדברים, נוכל ללכת בעזרת השם ליסוד נוסף. בשעה שאנחנו מגיעים לליל הסדר, ועומדים לשבת בליל הסדר, ועומדים לפתוח את ליל הסדר, אנחנו אומרים כך, אנחנו יודעים שמה שניגלנו ממצרים, הכל בא בזכותו של אברהם אבינו. הלך מעניה, ריבונו של עולם, הלחם הזה שאנחנו אוכלים עכשיו, בזכות שיצאנו ממצרים. לא היה לנו זכות, אז למה ניגלנו? הסיבה היא בגלל שהסבא שלנו אברהם, שבזכותו אנחנו ניגלים, הוא עשה כל דחפין ייתה וייכול. הוא אברהם אבינו הכניס אורחים. ובגלל שהוא הכניס אורחים, ובגלל השלישי למילה שלו, בשביל זה זכינו לקורבן פסח. יוצא שאנחנו פותחים עכשיו מתוך ידיעה, עוד לפני מה נשתנו, לדעת שמה שניגלנו ממצרים, הכל בא בזכותו של אברהם אבינו. והיות, וכל מה שניגלנו ממצרים בזכותו של אברהם, כמו שאמרנו, כי זכר את אברהם קודשו, כמו שאמרנו בפסוק, הקדוש ברוך הוא זכר את אברהם אבינו ונתן לנו ארצות גויים בזכותו. אנחנו יכולים להבין שכל מצוות הפסח מושתתת על מצוות החסד. לכן אם הבסיס מושתת על החסד, אומר הרמ"ו, הוא פותח את הלכות חג הפסח לאסוף מעות חיטין לפסח. למה? כי הכל זה בזכותו של אברהם אבינו, ואברהם אבינו הזכות שלו זה חסד. תנה אמס ליעקב, חסד לאברהם. אם כך הם פני הדברים, נוכל להבין מה שאומר הגאון מווילנה.
ושאל איש מטרה ואישה מטרה ותק לכסף וכלי זהב. אומר הגאון מבינה, לא יכול להיות שהכוונה של התורה שאיש יבקש ממצרי, יהודי יבקש ממצרי, ויהודיה תבקש ממצריה. כי הגמרא במסכת בבא קמא אומרת, כי גח שור איש את שור רעהו ומת, אומרת הגמרא, רעהו ולא עבודת כוכבים. אז איך אתה יכול לקרוא למצרי רעהו של היהודי? אומר הגאון מבינה, יש שני מצוות. יש מצווה אחת, שהקדוש ברוך הוא נתן את חן העם בני מצרים וישילו, זה דבר אחד. כאן הקדוש ברוך הוא מצווה, שיהודי ישיל אחד לשני. דוד ישיל למשה מזוודות, ומשה ייתן לדוד חגורות, ישילו אחד לשני הלוואות. אומר הגאון מבינה, למה צריך את זה? כי כל הגאולה, זה לא הגאון אומר, אבל אנחנו יכולים להוסיף על זה. כי כל הגאולה של מצרים מושתתת על חסד לאברום. אם אתה רוצה לתפל את מידת החסד לאברום, תעשו חסד עם אחד עם השני. אומרים לאבותינו, בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, נאמר בעזרת השם בשבוע הבא, פרשת בשלח, נחית בחסדך, זו גאלת. הקדוש ברוך הוא גאל אותנו בזכות החסד. איך? אמר הקדוש ברוך הוא, וישאלו איש מטרהו ואישה מטרהותה. נעשה חסד אחד עם השני. באותו רגע שאנחנו מתפעלים את החסד למטה, באה מלמעלה מידת החסד. יעקב חבל נחלתו, הגאולה של יעקב היא כמו חבל, אדם מסובב מלמטה מידה, מלמעלה משפיעים עליו את המידה. באותו רגע שנגאלנו במידת החסד, אז ממילא מהשמיים משפיעים עלינו חסד נמרומים, בזכותו של אברהם אבינו. ולמי ששם לב, כל הפסח בשבוע הראשון, לנוסח ספרד שאומרת ספירת העומר, ישים לב, שהשבוע הראשון של פסח, הכל מבוסס על המידה של חסד. היום יום אחד לעומר, מה זה מה שקיבלתי בספירה? חסד שבחסד, כי כל הגאולה של מצרים באה על בסיס של חסד, זה התשתית. ומילאת את העיר בחוכמתו, זה מוישה רבינו, שאמר לשים קודם על המשקוף ואחר כך על המזוזות. קודם אברום הובינו ואחר כך יצחוק ויאנקב. כי כל הגאולה במצרים באה בזכות המשקוף, בזכותו של אברום הובינו. הוא הראשון שבזכותו יצאנו במצרים. והקדוש ברוך הוא קיבל את טענת מוישה רבינו, שצריכים לעשות כאן לא שובו אליי ואשובו עליכם. אי אפשר, עם ישראל במתת שערי תומה. כאן צריך להיות במצב של השיבנו השם אליכו. הקדוש ברוך הוא יחזור אלינו, הוא יביא אותנו. בחינה של מושכני אחריך נרוצו. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, חדש יומנו כקדם. שהקדוש ברוך הוא כך יעשה את הגאולה האחרונה. הן גואלתי אסכם אחית כרישית. גם הגאולה האחרונה תהיה, השיבנו השם אליכו ונשובו. חדש יומנו כקדם ומהרו ביומנו אמן. המחנה מנקה שאומר ראש הקדוש ברוך הוא לזקו את ישראל, לפי כי אחרי בלמדר המצווה שנאמר.